בימים הראשונים של ההיסטוריה, כשהעולם היה קיים רק בתיאוריה. אמצע הלילה בכפר, מדליק עוד סיגריה לפני מעצר. אני שומר ומואזין שר מרמאללה. בין אנשים בשחור עובר עוד גדר שקשה לעבור. אני נמצא בין אל חדר לבית ג'אלה. השנים יהפכו לחודשים, חודשים לשבועות, השבועות לימים, הימים לשעות, השעות לדקות, הדקות לשניות ולמאיות ולמיליוניות.